היי שלום, אני יובל, ואני אתפס על קטנות בכל הדברים שאתם רואים. לא, זה לא אומר שיש לי תיק פלילי, זה אומר שבעיות הקשב וריכוז שלי מעולם לא טיפלו. בתור האדם הכי מתאים לתפקיד, החלטתי לבוא ולהרוס עוד סרט ילדות שכנראה רובכם ראיתם, והפעם, צ'ארלי בממלכת השוקולד. אפשר לדבר על הבחירה האומנותית מאחורי טירת השוקולד הענקית, או אפילו לנסות להסביר את המסר שלה על קפיטליזם. אבל לא, היום נדבר על זה שווילי וונקה מנסה לפתות ילד בן 11 לעבור לגור איתו לבד במפעל מלא בגמדים בבגדי גוף. אוקיי, אז בקצרה. זה צ'ארלי, הוא ילד עני אחוש שרמוטה בן 11 בלי שום מטרות לחיים שלו, כוללות עששת או לבנות מודל למפעל של ווילי וונקה. גבר מסתורי שנשק לגיל העמידה עם אובססיה לא מוסברת למתוקים, שהחליט לשחק אותה hard to get והסתגר במפעל של עצמו לאיזה עשור. ווילי וונקה מחליט שנמאס לו להרגיש לבד ויוצא במבצע עם כרטיסי זהב להביא קטינים למפעל שלו. עכשיו אני יודע שלאו דווקא קטינים ימצאו את הכרטיסים האלה, אבל בואו, הוא התכוון שקטינים ימצאו את הכרטיסים האלה. בכל מקרה, צ'ארלי זוכה ביחד עם עוד 4 ילדים בסיור במפעל השוקולד של ווילי וונקה. שמנדריק, מטרופקה, קרייזי אייס 2, המשחקן וצ'ארלי, ששוב, אין לו כלום בחיים. הילדים בטוחים שהם עומדים לפני הרגע הכי טוב בחיים שלהם בלי לדעת שיש מצב שזה גם האחרון. קלאסי. ילדים נכנסים למפעל ומגלים שאו שהם זוכים בפרס מעבר לכל דמיונם המופרע, או במוות בייסורים. ומיוזיקל נאמבר שאותם במיוחד עבורם. של מי? של האומפה לומפות. משהו כמו 400 עבדים גמדים בגיל העמידה בבגדי גוף צמודים שיודעים לתקשר רק בשפת הסימנים וצעקות קרב. רגע, מתי לזה היה לך זמן להעמיד את כל זה? כמה זמן בנוי יש לך, אדוני? ולמה אתה בוחר להשקיע אותו בתכנן ניסיונות לרצח של קטינים במפעל שלך? לא משנה, קיצר, כל הילדים נופלים אחד אחרי השני כי הם לא יכולים לעמוד בפיתוי שמציבים מולם חוץ מצ'ארלי, שמבחינתו רק זה שהוא שם זה כבר ניצחון. כן אנשים, אנחנו בצד של הלוזר, האנדרדוג, זה שאין לו כלום לשמוע חוץ מהמשפחה שלו וחור בגג של הבית שלהם. ווילי וונקה, צ'ארלי וסבא שלו דברים, זבובים יוצאים מהמפעל ומחווים להגיע לבית של צ'ארלי במעלית מעופפת כדי לספר למשפחה שלו שהוא ניצח בריאליטי החדש שלו קטינים וסכינים, ולכן הוא זכה לבוא, לגור ולנהל את המפעל של ווילי וונקה לבד, רק איתו ועם האומפה לומפות. כמובן, ווילי וונקה שובר את הגג בבית של צ'ארלי כי ברור, אם הוא יהרוס לו את הבית ולא יהיה לו איפה לגור, הוא יהיה חייב לגור איתו, נכון? עכשיו, בוא נעצור רגע. ווילי וונקה באמת מצפה שצ'ארלי, ילד בן 11 שהוא הכיר באותו היום, ינטוש את המשפחה שלו ויעבור לגור איתו לבד במפעל שאף אחד לא נכנס או יצא ממנו בעשור האחרון. אולי לא בעצם לבד, בכל זאת יהיו איתו אלפי אומפה לומפות בבגדי גוף. היי חבר'ה, הגיע הזמן לקרוא מכתבים. הנה מכתב לסלי שבקולורדו. חזיר היקר, למה שווילי וונקה ירצה שצ'ארלי יעבור לגור איתו? ובכן, זה פשוט, סלי. ווילי וונקה בונה לזיין את הקטין. תדמיינו לעצמכם לחלוק דירה עם 400 שותפים שנראים בדיוק אותו דבר ולא יודעים אנגלית. איך מבדילים ביניהם? אתם באים להגיד לי שווילי וונקה יודע את השמות של כל אחד מהעבדים שלו? כן, העבדים שלו. הבן אדם משלם להם בפולי קקאו ולטקס, והוא חושב שזו סביבה בטוחה לילד לפני גיל ההתבגרות, ואתם יודעים שיש לו בקחו מפוצץ בגופות של אומפה לומפות איפשהו במפעל הענק הזה. יוצא לי לחשוב לפעמים מה היה קורה אם מישהו אחר היה זוכה בפרס במקום צ'ארלי. אתם יכולים לתאר לעצמכם איזה ילד סקרתי מסכן שזוכה במפעל ולנצח עובד טיזינג מהפרס של עצמו, או יותר גרוע. אתם יכולים לדמיין אותי זוכה במפעל הזה? ברו, אם הייתי זוכה בגיל 11 במפעל ממתקים משל עצמי, אתם לא הייתם רואים את יותר בחיים. זה המקום, פה גדלתי. כל הילדות שלי העברתי כאן. פה היה שיח, זה היה פה הנשיקה הראשונה שלי, בתוך השיח. עם חבר, אז לא היה בנים בנות, לא היה את העניין הזה, היית שונא בנות בגיל הזה. ועדיין אני מרגיש שהייתי עושה עבודה יותר טובה מהסקרת עם הדדי אישוז. יא חתיכת מייקל ג'קסון וונאבי. העתקת ממנו את הפארק, המיוזיקל נאמברס, החברות ואת החיבה לקטינים. מה עוד אתה רוצה? למרוח את כולך בשוקולד ולהגיד שאתה חלק מהג'קסון 5? גם בשבילה בכלל אתה צריך ילד בן 11 במפעל שלך. מדובר על ילד שמקבל חפיסת שוקולד אחת ליום הולדת. אין לו שמץ של מושג בכלל בממתקים מלכתחילה. מילא זה היה איזה מומחה לממתקים, איזה גניקולוג של שוקולד, אחי, משהו? לא! אשכרה פשוט הלך והביא את הילד הראשון שעשה כל מה שאמרו לו. זה לא חשוד לכם? באמת, אתם לא יכולים להגיד לי שכל זה לא נראה ממש רע. כל הסרט הבן אדם חוטף פלשבקים ומנסה לרצוח ילדים קטנים עם מבט מסופק ומובק על הפנים שלו. What are they gonna do to her there? They're gonna squeeze her. Like a little pimple. Huh?
ואני אמור להאמין שהמטרות שלו היו טובות? הבן אדם לא צריך טיפול, הוא צריך כמה שנים במחוזי שיסתכלו לו את המוח. יש לך מזל שאף אחד לא מת כי הסרט הזה עוד עדין לעומתך, או שהמפעל שלך היה הופך לראיה בבית משפט לפני שיכולת בכלל לנסות להטריד עוד קטין בלי ליווי מבוגר. נמשך לגמדים לוקינס. והכי גרוע, ווילי וונקה מספר שכל המטרה של התחרות, כל הסלקציה למפעל, והרציחות של שאר הילדים, כל הטראומות שחווינו מהסרט הזה עד כה, כל זה קורה כי הוא מצא שערה לבנה אחת. שערה לבנה אחת. מישהו מוכן להזכיר לו שהסרט הזה התחיל מזה שהוא לא יצא מהמפעל מעל עשור? למי אכפת? למי אכפת שיש לך שערה לבנה? מה זה? וילי וונקה, נורא התפקרת. אחי, אתה אמור להיות מיליונר, מיליארדר. למה אתה לא מנצל חלק מהכסף שלך לעשות משהו טוב בעולם? אבל במקום זה, אתה מנסה להרוג ילדים כי אתה מזדקן. איך זה נראה לך בסדר? בלה בלה בלה, ווילי מקבל טיפול, צ'רלי מקבל מפעל, ואני מקבל סיוטים כבר 24 שנה. שמעו, אין מצב שמשהו מכל זה היה עובר מסך היום. אתם לא רואים אותי מתלונן, אבל אם הסרט הזה היה נוצר היום, כנראה שווילי היה כזה באשפוז כפוי, אנחנו חיים בחברה.